היי לכולם, כאן תני תפבר אתכם, והיום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מגינים על המערכת חיסונית. אני מסתכלת על מה שקורה היום ברשת, ואני ממש מרחמת על הציבור הנשים המסכנות שמחפשות דרכים איך לרזות, איך להתחתף, איך לשפר את הבריאות, כי אני רואה כמה נוכלים יש ברשת וכמה אנשים מוכרים בלוף, או שהם בעצמם לא יודעים, או שהם לוקחים על עצמם אחריות מאוד גדולה לעשות חטא ולהטעות את הציבור. מאוד חבל, מאוד חבל שבאמת לא ניתנה לנו השכלה בבית הספר איך לנהל את הגוף. מערכת הכל כך חכמה ומשוכללת שנקראת גוף האדם, הוא באמת יודע לרפא את עצמו, הוא באמת יודע לעשות סדר, רק אל תפריע לו לעשות את הארגון. מי שטוען שצום זה צריך להוכיח מדעית שהוא עובד בשביל לנקות את הגוף ולרפא את הגוף, זה בן אדם שפשוט יש לו בורות, הוא לא שייך לתחום הבריאות, זה בעיה. אז בבקשה, היום אני רוצה להראות לכם, שימו לב מה אנחנו צריכים בשביל מצב שבו או חליתם, או שאתם מרגישים שאתם הולכים להיות חולים, או שזה באמת מחלה קשה, או שזה הצטננות פשוטה, שיעול, בחילות, עייפות. עייפות זה תסמין להתחלה של בעיה בדם וכל המערכות. אז שימו לב, מה שאנחנו צריכים זה אצטרבולים ירוקים, שימו לב, ירוקים. אימאלה, אתם לא מבינים איזה ריח. אימאלה, כאן יש חומרים, כאילו אם מישהו מחפש תרופה נגד סמך, זה נמצא פה. החומרים הקטונים זה כאן. אני משתמשת בזה לעשות תה, להרתיח ולהשרות, אבל גם אני עושה וודקה עם זה, כאילו זה נקרא תמציות. אני עושה, מרסקת את זה ועושה את זה עם ויסקי, לוקח 3 חודשים הכנה, אבל עכשיו כרגע אני מראה לכם תה, פשוט תה. עכשיו כשאני אוספת את זה, אני צריכה לשטוף את זה ואני משרה את זה במי סודה, כן? אני שמה זה 4 כפות על 2 ליטר מים רותחים, אני מרתיחה ואני שוטפת את זה, חייב לשטוף את זה, כן? כי עדיין יש רעלים. אני אוספת את הצטרובלים במצב כזה לפני שהם יהפכו לכאלה. בכאלה אני משתמשת לדברים אחרים לחלוטין. אני צריכה ירוק כדי להרים מערכת חיסונית. כמובן צריך בתקופה הזאת להימנע מבשרים, מדגים, מביצים, להפוך להיות סוג של צמחוני, אחרת ניקוי לא יעבוד והגוף לא יצליח לשקם את עצמו. אם אתם בכלל לא מצליחים להוריד דברים כאלה, כמו שאמרתי, מזונות כאלה, לפחות תקטינו את הכמות שלהם. ואני צריכה אגוזי שקדים, שקדיה, כן, ירוקים, עוד לא בשלים. אני צריכה ענבים גם ירוקים, לא בשלים, חמוצים, יש שם ים ויטמין C, ועלים של עץ אלון, ואבטיח צעיר לא בשל, והפרח שאני הכי אוהבת, זה פרח חמנייה. סליחה שגנבתי אותו מהשדה, אני אחזיר לכם. מבטיחה לכם שאיכשהו אני אחזיר לכם, אני אעזור לאנושות עם ידע. מה שאני צריכה בפרח חמנייה זה החלק הזה, כן? הפרחים האלה שגודלים על הגרעין הצעיר ושואפים לשמש, לשמיים, יש בהם תמצית החיים, כן? אז אני גם אוספת אותם, וקודם כל אני משרה אותם גם במי סודה. כל זה אני משרה במי סודה, פשוט גוזרת את השקדים, קצת מרסקת אותם. את זה שמה as is, גם זה אני שמה as is, לא צריך לעשות עם זה שום דבר במיוחד, כן, ככה, בואו נגיד ככה, תסתכלו, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט. אפשר לטחון את זה, אפשר לשים ככה, הנה ככה, אני פשוט אין לי זמן להראות לכם שאני שותפת את זה, עלים, אצטרובלים, כן? זהו. אחר כך אני חותכת גם את הקליפה. מה שמעניין אותי זה הקליפה ולא בפנוכו. שמה מים רותחים, סוגרת, משרה את זה במשך 1.5 שעות, וזהו, יש לי תרופה. אני שותה את זה במשך כל היום, כל הזמן, באותו
באותה תקופה שאני מרגישה שאני הולכת להיות חולה. עכשיו, התסמינים של חולה הם כל מיני. הם דקירות בחזה, שיעול, כאבי רחם, דקירות ברחם, כאבי מחזור, עצירות או שלשול, כאבי בטן, נשירה, כאבי ראש, כאבים פה באזור הזה, אבל הכי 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 מפחיד זה בחילות בבוקר ועייפות כללית. אוקיי? אז זה. יש פה כלורופיל, יש פה חומרים שמזינים את האדמה, נותנים את התשתית למערכת חיסונית. תנסו לאכול ענבים צעירים, אתם לא תצליחו. הם כל כך מפוצצים בויטמין C, ויטמין C, לא בתרופות כימיות, לא בתוספי מזון שמוכרים לכם, מהטבע, מהטבע. היום אתם צריכים להיזהר מהבורות שלכם, ואתם צריכים להיזהר מאנשים שקרנים, שיהיה לכם לבריאות.